שלום וברכה, מסכת מגילה דף י"ט, אנחנו מתחילים במשנה בראש העמוד. אומרת המשנה, בן עיר שהלך לכרך ובן עיר זמנו ב-14, ובכרך זמנם שהם קוראים את המגילה זה ב-15. ולחילופין, ובן כרך שהלך לעיר. אז הדבר תלוי, אם עתיד לחזור למקומו, קורא כמקומו, ואם לאו, קורא עמהם. וכבר עכשיו רומז לנו רשי שהגמרה תפרש את משמעות הדבר, כי פשט המשנה אומר שזה תלוי אם הוא עומד לחזור או לא עומד לחזור, וזה לא משנה לכאורה מתי. נושא שני במשנה, ומאיכן קורא אדם את המגילה ויוצא בידי חובה, מביאה הגמרה שלוש דעות. רבי מאיר אומר שצריך לקרוא את כולה, רבי יהודה אומר שמספיק לקרוא מאיש יהודי עד הסוף, רבי יוסי אומר שמספיק לקרוא מאחר הדברים האלה. ואומרת הגמרה, אמר רבה, לא שנו שבן כרך שהלך לעיר ועתיד לחזור למקומו, שהוא קורא ב-15 ולא ב-14, אלא במקרה שעתיד לחזור בלילי י' אבל אין עתיד לחזור בלילי 14, במקרה כזה קורא עמהם, דהיינו עם אותו מקום שאליו הוא הגיע. ומסביר רשי שאם קודם עמוד השחר הוא יצא מהעיר, זה המקרה שעליו אמרה המשנה שהוא לא צריך לקרוא עמהם בלילי י' אף על פי שעודנו שם, הועיל וביום לא יהיה שם. אז במקרה כזה הוא לא נקרא אפילו פרוז בין יומו. אבל אם אין עתיד לצאת משם בלילה, במקרה כזה הוא נחשב פרוז נקודתי לאותו יום, אף על פי שהוא עתיד לחזור למחר. שאם הוא שואה יום אחד, הרי הוא נקרא פרוז, ולכן הוא צריך לקרוא עמהם בין בלילי י' בין ביום י' עצמו. ואומר רשי שהוא הדין אותו דבר על בן עיר שהלך לכרך. אם עתיד לחזור בלילי ט"ו, אז הוא לא יהיה שם ביום ט"ו בכלל, אז הוא לא נחשב מוקף בין יומו, ואז הוא קורא בי"ד כמו חובת מקומו, אף על פי שכרגע הוא נמצא בכרך. אבל אם אין עתיד לחזור בלילי ט"ו, במקרה כזה אין צריך לקרותה בי"ד, אלא הוא ממתין וקורא עמהם, אף על פי שסופו לחזור לאחר זמן למקומו. הוא מנמק רבה את דבריו. אמר רבה, מנאמין עלה, מכאן אמרתי את דבריי? דכתיב שכתוב, על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות. ואומר רבה, מיך דכתיב, הרי כתוב היהודים הפרזים. אז אם כך, למה לי למכתב היושבים בערי הפרזות? שהרי זו חזרה מיותרת. הקמשמלן, אלא בא להשמיע לנו הפסוק, דפרוז בן יומו נקרא פרוז. כי מה שכתוב היהודים הפרזים הכוונה לתושבי הקבע של העיר, ומה שנאמר היושבים בערי הפרזות, זה מי שיושב שם לאותו יום, מה שנקרא פרוז בן יומו. אומרת הגמרא, אשכחן פרוז, מצאנו שפרוז בן יומו נקרא פרוז, זה רמוז פה בפסוקים. מוקף בן יומו, מנלן שהוא גם הוא נקרא מוקף. אומרת הגמרא, סברה הוא, זה הגיוני, שהרי מדי פרוז בן יומו קרו פרוז, אז בדיוק על אותו עיקרון, מוקף בן יומו קרוי מוקף. ועוד הלכה באותו עניין, ואמר רבה, בן כפר שהלך לעיר, בן כך ובן כך קורא עמהם. מסביר רשי, בן כפר שהקדים, הוא קרא ביום הכניסה. אבל אחר כך, ביום י' הוא הלך לעיר, והוא נמצא שם בליל י' אז בן כך ובן כך, זאת אומרת, בין אם הוא עתיד לחזור ולצאת משם קודם עלות השחר, בין אם הוא עתיד להישאר שם, קורא עמהם בלילה. הוא מנמק רבה את דבריו, מה הייתה, מה הטעם של ההלכה הזאת? כי היי, כבני העיר באי למקרי. בן הכפר בעצם כבני העיר הוא היה צריך לקרוא, שהרי כל הפרזים זמנם ב-14, בין כפרים בין עיירות, רק חכמים הם הקלו על בני הכפרים להקדים ליום הכניסה. והסיבה כפי שלמדנו, כדי שיספקו מים ומזון לאחיהם שבקרחים, אבל הנימילי ההקלה הזאת זה רק כאיתה בדוחתי, כאשר הוא נמצא במקומו, ואז לא הצרכנו אותו לחזור ולקרות ב-14, כי הוא כבר נמצא בכפר שלו. אבל כי איתי בעיר, אבל אם הוא נמצא עכשיו בעיר, כי בני עיר באי למקרי. אז כבני העיר הוא צריך לקרוא. מקשה עליו אי טבעי הבאי, יש ברייטה שאומרת, בן כרך שהלך לעיר, בן כך ובן כך קורא כמקומו. ואומר הבאי, בן כרך סל כדעתך? יעלה על דעתך לומר שהנוסח בברייטה זה בן כרך? לא יכול להיות שהרי באים עתיד לחזור תל ימילתא. כמו שאתה רבה הסברת במשנה, חיוב קריאת המגילה על בן הכרך תלוי האם הוא הולך לחזור או לא הולך לחזור לפני עלות השחר למקומו. אלא לאו, אלא בהכרח צריך לגרוס בברייתא הזאת, שלא מדובר על בן כרך שהלך לעיר, אלא על בן כפר שהלך לעיר, וכתוב שבן כך ובן כך קורא כמקומו, והרי זה סותר את מה שאתה רבה אמרת, שבן כפר שהלך לעיר, בן כך ובן כך קורא עמהם. עונה לו על כך רבה, ולאו תרוצם את הרצת? האם אתה לא תירצת ושינית את הנוסח? היה קשה לך שלא ניתן לומר שזה בן כרך ושינית את זה לבן כפר. אז באותו אופן, תני, תשנה, קורא עמהם. במקום לשנות, קורא כמקומו,
וממילא זה מסתדר עם דבריי, אומר רבא, של בן כפר שהלך לעיר, שבין כך ובין כך קורא עמהם. ציטוט מהמשנה, מכאן קורא אדם את המגילה וכו', ומנתה המשנה שלוש דעות. תניה, שנינו בברייתא את הדעה הרביעית, רשבי אומר, מבלילה הוא נודד שנת המלך, ומבאר את הגמרא את נקודת המחלוקת. אמר רבי יוחנן, וכולם מקרא אחד דרשו. כתוב במגילה, ותכתוב אסתר המלכה ומרדכי היהודי את כל תוקף, את כל החוזק. ועכשיו השאלה, על איזה תוקף מדובר? מן דאמר שצריך לקרוא את כולה, כי התוקף זה תוקפו של אחשוורוש. והמגילה מתחילתה מדברת בתוקפו של המלך אחשוורוש עד סופה. ומן דאמר שצריך לקרוא מאיש יהודי היה בשושן הבירה, התוקף, הכוונה לתוקפו של מרדכי, לחשיבות שלו. ומן דאמר שצריך לקרוא מאחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן, כי התוקף זה תוקפו של המן. ומן דאמר שזה רשבי שצריך לקרוא מבלילה ההוא את כל תוקף, הכוונה תוקפו של נס. עד לפה הסבר רבי יוחנן לנקודת המחלוקת. רב הונה אמר מהכה, מכאן שכתוב, ומה ראו על ככה, ומה הגיע עליהם. ואומר רשי שכמו בצבא, כל דבר מתחלק לשלושה חלקים. מה ראו באותו הזמן שעשו מה שעשו? הדבר השני הוא מפרש מה הם עשו. והדבר השלישי, לפרש מה הגיע על העושים. מן דאמר שצריך לקרוא את כולה, מה ראה אחשוורוש שנשתמש בכלים של בית המקדש. על ככה, משום דחשיב שהרי הוא עשה חשבון, שהגיעו 70 שנים ולא ייפרו, ועם ישראל לא נגאל, ומה הגיע עליהם, ומה קרה לו משום כך, דקטל ושתי. הדעה שאומרת, ומן דאמר, מי איש יהודי צריך לקרוא, ומה ראה הכוונה, מה ראה מרדכי דאיקנה באמן, שהוא התגרה באמן. על ככה, הסיבה שהוא עשה את זה, דשבי נפשי, שהמן עשה את עצמו עבודה זרה, ומה הגיע עליהם, ומה התרחש בגלל מה שעשה מרדכי דאיתרחיש ניסה. שקרה הנס, ומן דאמר שקוראים מאחר הדברים האלה, הוא יסביר את הפסוק באופן הבא, מה ראה המן שנתקנה בכל היהודים? למה הוא התקנה בכל היהודים? על ככה, משום דמרדכי לא יכרה ולא ישתחווה, ומה הגיע עליהם? מה קרה להם בסוף? ותלו אותו ואת בניו על העץ. והדעה של רשבי, ומן דאמר מבלילה הוא, מה ראה אחשוורוש להביא את ספר הזיכרונות? הסיבה על ככה, דזמינת אסתר להמן בהדי, שאסתר הזמין על המשתה עם אחשוורוש גם את המן, ומה הגיע עליהם, ומה גרם הדבר, דהתרחש ניסה. מביאה גמרא את פסק ההלכה, אמר רבי חלב ואמר רב חמה בר גורי אמר רב, הלכה כדברי האומר שצריך לקרוא את כולה, ואפילו למן דאמר שמספיק לקרוא מאיש יהודי, זה לעניין הקריאה, אבל המגילה צריכה שתהה כתובה כולה. הלכה נוספת, ואמר רבי חלבו, אמר רב חמה בר גורי, אמר רב, מגילה מצד אחד נקראת ספר, שכתוב ונכתב בספר, ומצד שני ונקראת איגרת, כמו שכתוב, לקיים את איגרת הפורים. אז מצד אחד היא נקראת ספר, יש עליה את החומרות כמו ספר תורה, שאם תפרה בחוטי פשטן, פסולה. זאת אומרת שרב מכריע במחלוקת שיש במסכת מכות לגבי ספר תורה שתפרו בשטן, שהוא פסול. ומצד שני, ונקראת איגרת, לומר שהיא לא חמורה כספר תורה, לעניין שהיא מטיל בה שלושה חוטי גידין כשרה. ועל כך אמר רב נחמן, ובלבן שיהיו משולשין. ואומר תוספות, שנראה להסביר כמו שפרש רשי, שיהיה מראש התפר עד הגיד, כמו מהגיד לגיד חברו, בין מלמעלה בין מלמטה, שכך גם משמע במסכת מכות, לגבי הרי מקלט שנאמר ושילשתה, שיהיו משולשים מדרום לחברון כמחברון לשכם, ומשכם לקדש כמקדש לצפון. זאת אומרת שזו המשמעות של משולשין, ולא כמו כאלה שמפרשים, שמשולשים הכוונה שישים את הגיד בראש הדף ובאמצעיתו ובסופו. זאת אומרת, משולשים אין הכוונה שהגיד יעבור למעלה באמצע ולמטה, אלא הכוונה לרווחים מתחילת הקלף איפה שנכנס הגיד פעם ראשונה, לרווח איפה שהוא יוצא בפעם השנייה, לרווח איפה שהוא עובר בפעם השלישית ומשם לסוף הקלף. ותפירת המגילה בשלושה חוטי גידין ובלבד שיהיו משולשים, זה כולה לעומת ספר תורה שאותו צריך לתפור לכל האורך. למעט כפי שנראה בהמשך, חלק קטן למעלה ולמטה. המגילה נקראת גם איגרת לעניין שקוראים אותה כאשר היא מקופלת כאיגרת. וממשיכה הגמרא, אמר רב יהודה אמר שמואל, הקורא במגילה הכתובה בין הכתובים לא יצא. הוא מסביר רש"י את המציאות שהספרים שהיו בימי החכמים כולם היו בגיליון כספר תורה שלנו. ואם המגילה מחוברת למגילות אחרות או לכתבים אחרים, אז הוא לא יוצא ידי חובה, כי צריך שזה יהיה איגרת לעצמה, כי באופן הזה מתפרסם הנס יותר, כי כאשר הוא קורא אותה בין הכתובים הוא נראה כקורא במקרא. ואמר על כך רבה, לא אמרן שמגילה כתובה בין הכתובים לא יצא, אלא במקרה דלא מחסרה ומיית רפורטה.
אבל מי חסרה או מי יתרה פורטה, לטלן בה. אם היא חסרה או יתרה, אם היא ארוכה משאר הקלפים, למעלה או למטה, או שהיא קצרה מהם, במקרה כזה יש לה היכר לעצמה, ואז לא אכפת לנו שיקראו בה, כי יש בזה היכר, פרסום הנס, וממילא הוא יוצא ידי חובה. מספרת הגמרא שלוי בר שמואל, אבי קרי היה קורא קמי די רב יהודה לפני רב יהודה במגילה. הפכנו דף הכתובה בין הכתובים, אמר לרב יהודה, איך אתה עושה את זה? הרי אמרו שהקורא במגילה הכתובה בין הכתובים לא יצא. ובאותו עניין אמר רב חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, שהקורא במגילה הכתובה בין הכתובים לא יצא. אבל אחרי שהוא אמר את זה, ומחו לעמוך, הוא היכה על קודקודה של השמועה, כלומר הוא סתר את מקצתה ואמר, בציבור שנו. לא אמרו את ההלכה הזאת שהכתובה בין הכתובים לא יצא ידי חובה, אלא רק בציבור. והלכה נוספת עם תגובה דומה, ואמר רב חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, שיעור התפר הלכה למשה מסיני, מסביר רש"י, כשתופרים יריות של ספר תורה כדי לחברן יחד, משיירים בתפר למעלה ולמטה, מקום שלא תופרים אותו. אבל שוב, ומחו לעמוך, לאחר שהוא אמר שזה הלכה על משה מסיני, הוא היכה על מוחה, כלומר חזר וסתר, ואמר, זה לא הלכה למשה מסיני, אלא חכמים אמרו את הדבר. ולא אמרו את זה, אלא כדי שלא יקרה. שאם הוא לא ישייר, אלא הוא יעדק בחוזקה את היריות של הספר תורה זה לזה, אז כשהוא מעדכו לספר התורה, הוא יכול להיקרה. אבל עכשיו, כשהוא מעדכו בכוח, הוא מתחיל להרחיב הספר ורוצה להיקרה, הוא יכול להימנע מלהדכו יותר. הגבעה של ספר תורה אשכנזי, ניתן לראות שנוצר לחץ בנקודת החיבור של גיליונות הקלף. ולכן משאירים את הקצה של היריעות לא מחובר, כי שם ניתן לראות האם המתיחה חזקה מדי ולעצור. ועוד מימרה, ואמר רב חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, אלמלא נשתייר במערה שעמד בה משה ואליהו, כי מלוא נקב מחד צדקית, כשעבר הקדוש ברוך הוא לפני משה שנאמר ושמתיך בנקרת הצור, ואליהו גם הוא עמד באותה מערה ועבר הקדוש ברוך הוא לפניו שנאמר, ויבוא שם אל המערה ויאמר צא ועמדת בער, והנה השם עובר. אז אם במערה הזאת היה נקב כמלוא מחד צדקית שלנו דקה ותופרים בה סדקי בגדים, לא היו יכולים לעמוד מפני האורה שנאמר כי לא יראני האדם וחי. ולכן כשעבר עליהם הקדוש ברוך הוא נאמר וסקותי כפי עליך עד עוברי. מימרה נוספת, ואמר רב חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, מה ידכתיב? מה זה מה שכתוב? נקרא בפנים, ויתן אדוני אלי את שני לוחות האבנים כתובים באצבע אלוהים, ועליהם ככל הדברים אשר דיבר אדוני עם אחים בהר מתוך האש ביום הקהל. ומזה שכתוב עליהם, מדייק רבי יוחנן שמלמד שהרואה הקדוש ברוך הוא למשה דקדוקי תורה ודקדוקי סופרים ומה שהסופרים עתידים לחדש. מסביר רש"י, דקדוקי תורה זה ריבועים כמו את וגם, ומיעוטים זה כמו אך ורק, ודקדוקי סופרים דברים שדקדקו האחרונים מלשון משנת הראשונים. ומה הניעו ומה הדבר שהסופרים עתידים לחדש? מקרא מגילה. ואומרת המשנה, הכל קשרים לקרות את המגילה חוץ מחירש שוטה וקטן. החירש שמדובר פה זה על חירש מדבר ואינו שומע. בזמנם חירש כזה היה במדרגה של שוטה, לא היה לו תקשורת עם הסביבה. רבי יהודה לעומת זאת מכשיר בקטן. ושואלת הגמרא, מן תנה, מי זה התנה שאומר שחירש דיעבד נמי לו? שאם הוא קרא את המגילה אפילו בדיעבד לא יצאו ידי חובה. אמר רב מתנה, שיטת רבי יוסי היא דתנן, שכך שנינו במשנה במסכת ברכות. הקורא את שמה ולא ישמיע לאוזנות לפי תנא קמא יצא, אבל רבי יוסי חולק ואומר לא יצא, והכוונה שאפילו בדיעבד הוא לא יצא. מה כשהגמרא, וממה עד רבי יוסי ודיעבד נמי לו? מי מכריח אותך להאמין שהמשנה היא שיטת רבי יוסי, שחירש אפילו בדיעבד לא מוציא ידי חובה? דילמה, אולי נעמיד שהמשנה רבי יהודה היא, ולכתחילה הוא דלו, שרק לכתחילה שחירש לא יוציא ידי חובה. הדיעבד, שפיר דמי. אבל חירש שקרה, בדיעבד כן מוציא ידי חובה. שנאמר שאפילו רבי יהודה מודה שלכתחילה צריך להשמיע לאוזנו, אלא בדיעבד, אם לא השמיע, יצא ידי חובה. דוחה הגמרא, לא סלקא דעתך, לא יעלה על דעתך להסביר ככה. למה? דקטני, שהרי כתוב במשנה, חירש שוטה וקטן. אז חירש הוא דומיה, הוא יחד עם הרשימה, הוא דומה לדשוטה וקטן. מה שוטה וקטן? דיעבד נמי לו, שאפילו בדיעבד הם לא יכולים להוציא ידי חובה. אף חירש דיעבד נמי לו. ולכן לא ניתן לומר שזה שיטת רבי יהודה. ממשיכה הגמרא ומקשה, ודילמה, הקדאיתא והקדאיתא. מי אמר שצריך להגיד שחירש הוא כמו שוטה וקטן? אולי זה לעצמו וזה לעצמו. חירש דיעבד כן, שוטה וקטן דיעבד לא. דוחה הגמרא את הדבר מסיבה אחרת. מדקטני סיפה, מזה שכתוב בסוף המשנה שרבי יהודה מכשיר בקטן, מכלל דרישה עליו רבי יהודה היא. אז לא ייתכן לומר שהדעה בתחילת המשנה היא דעת רבי יהודה. את המשפט הבא אמבך אומר שלא גורסים, וממשיכה הגמרא ושואלת, ודילמה כולה רבי יהודה היא.
אולי כל המשנה היא דברי רבי יהודה, ותרי גבני קטן קטני לה. ויש שני סוגים של קטן, וחיסור המחסרה, ואח הקטני, ויש חיסרון בנוסח המשנה, וכך צריך להיות נוסח המשנה. הכל כשרים לקרות את המגילה, חוץ מחירש, שלכתחילה לא יכול להוציא ידי חובה, אבל בדיעבד כן, שוטה, שגם בדיעבד לא מוציא ידי חובה, וקטן, שכמו החירש, לכתחילה לא יוציא אחרים ידי חובת קריאת המגילה, אבל במה דברים אמורים בקטן כזה שלא הגיע לחינוך? דהיינו שהוא בן 9 או בן 10, הוא עדיין לא הגיע לגיל חינוך מצוות. אבל בקטן שהגיע לחינוך, אפילו לכתחילה הוא יכול להוציא אנשים ידי חובת קריאת המגילה, שרבי יהודה מכשיר בקטן. ולפי העמדה הזאת, המשנה מסתדרת כשיטת רבי יהודה. ומקשה לכך הגמרא, במה יוקימת? כמי אתה רוצה להעמיד את המשנה? כרבי יהודה ודיעבד? זאת אומרת שלפי רבי יהודה, מי שלא השמיע לאוזנו יצא רק בדיעבד ולא לכתחילה? אבל אם כך, אלא הדתני, איך מסתדרת הברייתא ששנה יהודה ברידי רבי שמעון בן פזי, שכך אומרת הברייתא, חירש המדבר ואינו שומע, תורם לכתחילה. זאת אומרת שאפילו שהוא לא שומע את הברכה להפריש את התרומה, לכתחילה הוא יכול להפריש. וקשה מני כשיטת מי מסתדרת הברייתא, שהרי אי רבי יהודה דיעבד אין לכתחילה לא, אי רבי יוסי דיעבד נמי לא. שוודאי שזה לא מסתדר לפי רבי יוסי, כי לשיטתו אפילו בדיעבד מי שלא השמיע לאוזנו לא יצא. וגם לרבי יהודה זה לא יסתדר, כי אמרת שבמקרה שלא השמיע לאוזנו, בדיעבד יוצא ידי חובה, אבל לא לכתחילה, והברייתא אמרה שתורם לכתחילה. אלא בהכרח צריך להסביר. שרבי יהודה אומר שמי שלא השמיע לאוזנו יוצא לכתחילה, וממילא המשנה שלנו היא לא לשיטתו, לשיטת רבי יוסי. מקשה על כך הגמרא, ואלא מאי, איך אתה רוצה להסביר את הברייתא שאמרה שחירש המדבר ואינו שומע תורם לכתחילה, שזה שיטת רבי יהודה ואפילו לכתחילה? אלא הדתניא, אבל יהיה קשה על הברייתא שאומרת לא יברך אדם ברכת המזון בליבו, ואם בירך יצא. ותשאל השאלה, מה אני כשיטת מי הברייתא הזאת, שהרי לא רבי יהודה ולא רבי יוסי. כי אי רבי יהודה אפילו לכתחילה ניתן לברך ברכת המזון בליבו. כי אתה רוצה לומר שלפי רבי יהודה אפילו לכתחילה לא צריך להשמיע לאוזנו, ואי רבי יוסי אפילו דיעבד נמי לו, שהרי לשיטתו חובה להשמיע לאוזנו. הפכנו דף, מתרצת הגמרא, לעולם צריך לומר שרבי יהודה הוא זה שאמר את הברייתא, שחירש תורם לכתחילה, ואפילו לכתחילה אדם לא צריך להשמיע לאוזנו, ולא קשיא. מהברייתא של ברכת המזון, הדידי הדרבי. כי זו שיטתו, וזו שיטת רבו, דתניא, שכך שנינו בברייתא. רבי יהודה אומר, משום רבי אלעזר בן עזריה, הקורא את שמה צריך שישמיע לאוזנו, והמקור לכך שנאמר, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. מזה הוא לומד, השמה לאוזניך, מה שאתה מוציא מפיך. ומשמעות דבריו של רבי אלעזר בן עזריה, שזה לכתחילה שצריך להשמיע לאוזנו, אבל בדיעבד יצא. כך שאם נעשה את החשבון, רבי יהודה הוא זה שאומר שחירש המדבר ואינו שומע יכול לתרום לכתחילה. הברייתא שדיברה על ברכת המזון שאומרה בליבו רק בדיעבד זה כשיטת רבו של רבי יהודה, רבי אלעזר בן עזריה, והמשנה שלנו היא כשיטת רבי יוסי, שאפילו בדיעבד אם לא ישמיע לאוזנו לא יצא. הוא מסיים את הברייתא דעה שנייה, רבי מאיר אומר, על פי מה שכתוב אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, שאחר כוונת הלב הן הן הדברים. ולכן לכתחילה לא צריך להשמיע לאוזנו. אומרת הגמרא, השתא דעתית להכי, עכשיו שהגעת לכך שנחלקו רבי אלעזר בן עזריה ורבי מאיר, האם אדם שלא משמיע לאוזנו יוצא בדיעבד או לכתחילה, אז אפילו תימה רבי יהודה כרבי סביר עלי. ניתן לומר שרבי יהודה סובר כמו רבי אלעזר בן עזריה רבו, שלכתחילה צריך להשמיע, אבל בדיעבד יוצא ידי חובה. ואז ניתן להסביר. שהברייתא שדיברה על קריאת שמע יצא בדיעבד אין לכתחילה לא, זה שיטת רבי יהודה. המשנה שלנו גם היא שיטת רבי יהודה, שלכתחילה אסור לחירש להוציא אחרים, אבל בדיעבד הם יוצאים ידי חובה. וגם מה שאמרנו על ברכת המזון שאומר בליבו יוצא בדיעבד רע, גם זה מסתדר לשיטת רבי יהודה. והדתני, ומה שהיה קשה לנו מהברייתא שהביא יהודה ברידי רבי שמעון בן פזי, על חירש המדבר ואינו שומע שמותר לו לתרום לכתחילה, ושאלנו הרי זה לא רבי יהודה ולא רבי יוסי, ניתן לתרץ ולומר שרבי מאיר היא, שהרי הוא מכשיר לכתחילה מצב כזה, כי כתוב בפסוק אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, והוא למד אחר כוונת הלב הן הן הדברים. עד לכאן דף י' ט'.